אז שלום, זה סרטון שלי בערוץ, אז אני מקווה שתהנו ממנו, והיום אנחנו נלמד בקספין סיבוב על הגב. אוקיי, זה מגיע סרטון מעניין. אז קודם כל, הכלל הכי חשוב זה לבעוט עם הרגל ימין חזק. אני אמדגים משהו פעם, רגל ימין לפה. אוקיי, סבבה. 2. צריכים את רגל שמאל לבעוט אחרי רגל ימין ואז רגל שמאל. זה אמור להיות התנופה. עוד פעם, רגל ימין ואז רגל שמאל. עכשיו נעשה חזק, רגל ימין ורגל שמאל חזק. עכשיו הסתובבנו יותר מקודם. שימו לייק. 4. צריכים לעשות את התרגיל להסתובב על הגב העליון ולא על התחתון. הנה פה. צריכים לבעוט חזק ולבעוט עם הרגל שנייה ולעלות לגב על העליון ולהסתובב. אז מקווה שנהנתם מהסרטון הזה. יאללה, ביי. לייק, סאב, ביי.